שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי ושל נועם. לי קוראים איציק והיום אני עושה אני רוצה להראות לכם את ערכת ההישרדות שאני הכנתי. אני יודע, כבר עשיתי סרטון, מחקתי אותו, הוא לא יצא לי טוב בכלל ועשיתי קצת שיפורים מאז הסרטון הקודם. אז בואו נתחיל. אותו פאוץ' שלי שלא ראה פאוץ' שנפתח בעצם לצפרדע. פה אפשרות לנסיעה לחגורה, ויש לו תא חיצוני. בתא החיצוני יש לנו פלייר, שזה דבר מאוד מאוד שימושי, ויש לנו מברק קטן, ממש קטן. יש לי פה עוד רצועה, אבל אין לי ממש מה לעשות אותה. אוקיי? כמו שאמרתי, הכל נפתח לצפרדע, ככה שהכל יהיה רצועים. ככה אני אעשה לכם ויו, כל מה שיש בתוך. עכשיו אני אעבור על זה אחד אחד. אני יודע מה, אני אעשה את זה כבר ככה. אוקיי, דבר ראשון זה כפפות. זו כפפות לחבישה, לחבישה. פנס, אני לא אוציא אותו, אין לי כוח להוציא אותו. אבל פנס רגיל, לא משנה איזה, אבל העיקר שהסוללות שלו יהיו מלאות. קצת גפרורים, אולר כלשהי, זה לא ממש נחשבת כאולר טובה, אבל אולר תמיד טוב. פה יש לנו תחבושת אלסטית. זה עץ שהדבקתי עליו קצת נייר דבק. אין לי דבק חבלה, אז השתמשתי בדבק רגיל. יש פה פאוץ', יש פה כיס דרך אגב. זה שטר של 50 ו-20 של מזויף, כסף מזויף, יכול לעזור להדלקת אש. לא בדיוק בטוח אם זה יעזור או לא, אבל לא משנה. קצת דברים לתפירה. מה יש פה? סיכת ביטחון, מחט ותפירה. מה פספסתי? עוד סיכת ביטחון. אוקיי, זהו, זה הכל. בתא הרשת יש לנו, בתא הרשת יש לנו נייר טואלט, שגם יכול לעזור בהדלקת אש. זה יכול לעזור בשיפצורים, כפתור, או שאם יש לכם סכין כפתור ואתם רוצים לחבר לכפתור, אז אפשר לתפור את זה לחולצה. הדבר האדום הזה משתמשים בו כדי לשים, כשקונים פירות או ירקות, זה סוג של רשת, האמת, קצת קשה לפתוח אותה, אבל זו בעצם רשת שמעליה מכסים את כל הפירות והירקות שבתוך הרסל כדי שזה לא ייפול. זה עוזר כחבל וגם ממש דליק. אופס, טעות שלי. פנימית של אופניים, תמיד דבר טוב, אפשר לבנות, לשפצר איתו, להדליק אש, והבאתי חתיכה די גדולה, אז אין לי בעיה. אני רק אוציא את זה כבר, לא משנה. פנס שוב, אני מראה את הפנס הזה שוב. סתם פנס שעלה לי 12 שקל, לא משהו מסובך מדי. קצת גפרורים גם. אין לי ממש פה הרבה. אפשר גם, טעות שלי, אפשר לשים מצית אם רוצים. אפשר לשים מצית אם רוצים. אז הערכה ריקה, זה כל מה שיש. אני מתכנן להחליף את הערכה הזאת במשהו, את הנרתיק עצמו בתיק אחר. נראה לי שהפאוץ' של המצלמה שאני מצלם איתה עכשיו, אני אחליף את זה. פה אני אשים את המצלמה, ובפאוץ' אני אשתמש, כי הפאוץ' הוא יותר חזק. הוא בד אבן. זה בד אבן. הוא בד ממש חזק, שתפרו אותו ממש טוב, פחות או יותר באותו גודל. כי אני רוצה לקחת אותו, כי אני לא ממש חובב שבערכה שלי יהיו תאים. אני מעדיף שיהיה הכל פתוח, כמו בערכה של נועם, שיש לו קופסת הסוכריות שנתתי לו. היא פתוחה ואין לה שום תא, הוא יכול לשים הכל בלי בעיה. אבל גם זו
גם זה תיק סבבה. אני אשמח לשמוע הצעות, אם יש לכם עוד הצעות למה אני יכול לשים בערכה, אני ממש אשמח. כן, זה בעצם הכל. אז תודה שצפיתם, אני הייתי איציק, זאת ערכת ההישרדות שלי.